הפעם אני רוצה לדבר על נושא הבחירה החופשית ולתת נקודה למחשבה על עניין הבחירה החופשית. ומי שיתבונן על עניין הבחירה החופשית יראה שיש פה שאלה מאוד מעניינת, והיא, כי מה היא בעצם בחירה חופשית? בחירה חופשית זה בעצם תהליך. מה זאת אומרת תהליך? יש, האדם עושה איזה פעולה, הוא, לפני שהוא עושה את הפעולה, ברגע הקודם הוא רוצה לעשות את הפעולה, ואז אנחנו אומרים, למה הוא עשה את הפעולה? כי הוא רצה לעשות את הפעולה. ומה זה אומר? אם הוא עשה כי הוא רצה, זה אומר שהוא בחר. זאת אומרת, אם הוא היה רוצה, הוא עשה. אם הוא לא היה רוצה, הוא לא היה עושה. זאת אומרת, שהוא בחר אם לעשות את הפעולה או לא. תהיה בחירה חופשית היא בעצם תהליך. יש אירוע שבו אתה בוחר בבחירה חופשית. זאת אומרת, יש מקרים בחיים שבהם אתה בוחר בחירה חופשית, ויש מקרים בחיים שבהם אתה לא בוחר בחירה חופשית. ומי שיתבונן על הדבר הזה בעין פשוטה ודקה, הוא יראה שבעצם כל דבר בעולם יש רק אחת משתי אפשרויות, או שיש לו סיבה או שאין לו סיבה. מה זאת אומרת? כל דבר ודבר שקורה בעולם, או שיש סיבה למה הדבר הזה קרה, או שאין סיבה למה הדבר הזה קרה. ואני כבר אקצר את התהליך ואני אתקדם עוד יותר קדימה. כאשר אנחנו אומרים שיש אפשרות או שיש סיבה למה הדבר הזה קרה או שאין סיבה למה הדבר הזה קרה, נגדיר ונאמר שכל תהליך ותהליך, או שיש סיבה שמחייבת ומכריחה אותו לקרות, או שאין סיבה שמכריחה אותו לקרות. זאת אומרת, כי אפשר להגיד, בן אדם יכול להגיד, כן, יש סיבה למה זה קרה, אבל הסיבה לא מכריחה את הדבר שהוא יקרה. אבל בכל מקרה, כל דבר ודבר שקורה בעולם, או שיש משהו אחר שמכריח שהדבר הזה יקרה ככה ולא אחרת, או שאין דבר אחר שמכריח שהדבר הזה יקרה ככה ולא אחרת. דהיינו, או שהדבר הזה שקרה, יש משהו אחר שמחייב אותו לקרות, דהיינו, מה שקרה זה מחויב המציאות שזה יקרה, או שהדבר הזה שקרה הוא לא מחויב המציאות, כמו שהוא קרה, כך הוא יכל לקרות אחרת. ברמת המחויבות, האם הדבר הזה מחויב או לא מחויב? ואם אנחנו נתבונן על כל תהליך, כל תהליך שיש בעולם, בעצם או שיש משהו שמחייב אותו שהוא יקרה ככה, או שיש משהו שרק, או שאין דבר שמחייב אותו שהוא יקרה. ובעצם, זה אומר שמי שיסתכל על עניין הבחירה החופשית יראה שיש פה רק שתי אפשרויות. כאשר אדם בוחר איזה דבר, יש רק שתי אפשרויות. או שיש משהו שמכריח אותו לבחור את הדבר הזה, או שאין שום דבר שמכריח אותו לבחור את הדבר הזה. ועכשיו נתבונן. אם יש משהו שמכריח אותך לבחור את הדבר הזה, אז לא בחרת. זאת אומרת, כי הבחירה שלך היא לא בשליטתך. יכול להיות שבחרת, זאת אומרת, יכול להיות שחווית שאתה בוחר, יכול להיות שחווית, אני מתלבט אם לעשות ככה או לא לעשות אחרת, ובאמת חווית את ההתלבטות. אבל האם אתה באמת בחרת את ההתלבטות? האם באמת בחרת מה לבחור? האם באמת בחרת לבחור? האם בחרת מה לרצות? כי למה בחרת? לפי מה שרצית, אבל מה החליט לך, מה תרצה? זאת אומרת, אם נאמר שיש דבר שמכריח את האדם לבחור כך או אחרת, זה אומר בעצם שאין לאדם בחירה חופשית, כי משהו הכריח אותך לבחור את זה. יש דבר שגרם שיהיה מוכרח שבגללו אתה תבחר את מה שבחרת. די, הוא לא בחרת. ועכשיו נלך על הכיוון ההפוך. מה יכול להיות? יכול להיות שלא, אין שום דבר שמכריח אותך לבחור ככה ולא אחרת. אתה עצמך יכול לבחור או ככה או אחרת, ואתה עצמך בוחר ככה ולא אחרת. ואז נשאל שאלה. אם אתה בוחר ככה ולא אחרת, למה בעצם בחרת ככה ולא אחרת? למה בחרת? עכשיו, אם נאמר שאין סיבה למה בחרת את זה ולא בחרת את זה, אז האם באמת בחרת? מה אתה שונה מסתם עלה שזז ברוח? לדוגמה, נגיד עכשיו עלה נופל, והעלה פתאום נפל ימינה, ופתאום הוא יכול ליפול שמאלה. האם העלה הזה בחר ליפול ימינה או שמאלה? לא, הוא נפל מעצמו, הוא לא נפל בתהליך מסודר. ואני אחדד את העניין, יש בעולם שלנו תהליכים מסודרים ויש בעולם שלנו תהליכים אקראיים. נגיד משהו קורה בצורה אקראית, יש בעולם שלנו גם תהליכים אקראיים, וכל אחד שיתבונן סביבו יראה, יחקור ויגלה שיש דברים שהם אקראיים, שהם ללא סדר וללא תכנון. ועכשיו נשאל שאלה, בהנחה שאין שום סיבה, עוד פעם, האפשרות הראשונה הייתה שיש סיבה שמכריחה אותך לבחור את מה שאתה רוצה. עכשיו נלך לקצה ההפוך. בוא נלך לצורך העניין שכל מה שהאדם עושה זה אקראי לגמרי. הלגמרי אקראי, סתם, במקרה לגמרי רצית את מה שרצית. בדיוק באותו מידה יכולת לרצות דבר אחר. בהנחה שזה אקראי לגמרי,
האם שייך לומר שבחרת? זאת אומרת, בהנחה, אם נאמר שהרצונות, הפעולות של האדם, המחשבות שלו והכל, זה דבר אקראי לגמרי, שאין שום סיבה למה הוא קורה, האם שייך לומר שהאדם בוחר? הרי הדבר הזה הוא תהליך אקראי לגמרי, במקרה, בחרת ככה ולא אחרת, במקרה, קרה ככה ולא אחרת. זאת אומרת, לא שייך לומר שבחרת, מה זה בחרת? זה אני רציתי ותכננתי וזה וזה בחרתי. אבל אם הבחירה שלך הייתה אקראית לגמרי, ואם עצם זה שיש לך בחירה זה אקראי לגמרי, ואם זה שאתה בוחר כך או אחרת זה אקראי לגמרי, ואם הכל זה אקראי לגמרי, ממילא אין לך בחירה. זאת אומרת, נבדוק פה את שני הקצוות. אם נאמר שמשהו מכריח אותך לבחור ככה ולא אחרת, אז אין לך בחירה, כי משהו הכריח אותך מה לבחור. ואם נאמר ששום דבר לא מכריח אותך ושזה אקראי לגמרי, אני הולך לקצה ההפוך, בקצה ההפוך שלו, שהכל אקראי, בוא נניח שהכל אקראי, שלא רק ששום דבר לא מחייב אותך לעשות, אלא בקצה ההפוך, הכל זה אקראי לגמרי. אין שום סיבה שגורמת לזה לקרות, דיינו אקראי לגמרי. זאת אומרת, יש לנו סיבה שמחייבת, יש לנו באמצע סיבה לא מחייבת, יש לנו בקצה השני היעדר סיבה. אם יש סיבה שמחייבת, המילה לא בחרת, כי יש סיבה שהיא מחייבת אותך לעשות, ככה לא בחרת. ובקצה ההפוך, אחר כך יש לנו סיבה לא מחייבת, ואחר כך יש לנו היעדר סיבה. היעדר סיבה פירושו אקראי. אם זה אקראי, אז גם לא בחרת, זה פשוט אקראי לגמרי. גם כשאתה מרגיש שיש לך בחירה, גם זה אקראי לגמרי. אז בעצם אין לך בחירה, גם אם מישהו בחר, גם אם מישהו הכריח אותך, אין לך בחירה, וגם אם זה אקראי לגמרי, אין לך בחירה. מה נשאר? נשאר שיש סיבה מסוימת, אבל היא לא מכריחה אותך. ועכשיו בן אדם צריך להתבונן על האמת, לשאול את עצמו מה האמת, רגע אחד. מה האמת? למה באמת בן אדם פשוט צריך לקחת דבר אחד שהוא בוחר אותו ולשאול את עצמו רגע אחד? למה עשיתי את הדבר הזה ולא דבר אחר? למה רציתי את זה ולא רציתי את זה? לדוגמה, בן אדם שיעשה עכשיו כל פעולה שהוא רוצה, בן אדם עכשיו שומע את ההרצאה הזאת, בן אדם צריך לשאול את עצמו, למה אני שומע את ההרצאה הזאת? מה הסיבה? ויש רק אחת משתי אפשרויות. או שיש סיבה שמכריחה את הדבר הזה לקרות, או שלא. ואם אין סיבה, ועכשיו אני רוצה פה לתת נקודה, והיא שאם אין סיבה שמכריחה את הדבר הזה לקרות, זה אומר שהדבר הזה הוא אקראי. ולמה הוא אקראי? כי כאשר אתה אומר יש סיבה שהיא לא מכריחה את הדבר, בעצם אמרת שאין סיבה מצד האמת. זאת אומרת להגיד, תקשיב, אין סיבה שמכריחה, אבל יש איזה סיבה. זה בעצם נקרא שאין סיבה, ואין סיבה פירושו אקראי. כי בן אדם צריך לשאול את עצמו, למה באמת אני רוצה ככה ולא רוצה אחרת? למה אני רוצה ככה ולא רוצה אחרת? מה הסיבה? עכשיו, אם יש סיבה, עכשיו, מה בן אדם אומר? למה אני רוצה ככה ולא אחרת? כי יש איזה סיבה. עכשיו נשאר רגע אחד, האם הסיבה הזאת מכריחה אותך לעשות את הדבר הזה? אם כן, אז אתה לא בוחר, כי יש סיבה שמכריחה אותך. אם היא לא מכריחה אותך, אז בכל זאת מה הסיבה שאתה עושה את הדבר הזה? ואדם אומר, לא, אני יכול לבחור את הסיבה, אני יכול לבחור את הרצון הפנימי יותר. ואז נשאל עוד פעם, האם אתה מוכרח לבחור את הרצון הזה? ובכך, האם בן אדם מתבונן פנימה, הוא בסופו של דבר יגלה שבנקודת ההתחלה, או שיש משהו שמכריח אותו ואז אין לו בחירה, או שהכל אקראי לגמרי וגם אז אין לו בחירה. וכמובן שלכל דבר גם ההפך נכון ואפשר להעמיק, אבל זה רק נקודה למחשבה. ועכשיו אני אתן עוד נקודה למחשבה, והיא שגם אם נאמר, צריך להתרכז טוב טוב, כי אמרנו שיש אפשרות אחת שיש סיבה שמחייבת, ואפשרות שנייה שהכל אקראי לגמרי. ועכשיו אנחנו נגיד שגם אם יש סיבה שמחייבת לגמרי, זאת אומרת, יש סיבה שהכריחה אותך לעשות את זה, מצד פרספקטיבה מסוימת אפשר להגיד שסיבה שמכריחה אותך היא שוות ערך לאקראי לגמרי. למה אקראי לגמרי? כי אנחנו נשאל, מה הסיבה שהכריחה את הסיבה להכריח אותך? זאת אומרת, אמרנו שעשית פעולה, משהו הכריח אותך, ומה הכריח את אותו סיבה להיות כפי מה שהיא? מה, משהו אחר הכריח אותה? כן, ומה הכריח אותו להכריח דווקא ככה ולא אחרת? בסופו של דבר אנחנו נראה שגם אם נגיד שמשהו הכריח אותך, גם הוא בפרספקטיבה מסוימת אקראי. ואז אנחנו בעצם מגיעים להשתוות של האקראי ושל הסיבה. כי אם גם הסיבה החזקה ביותר היא בסופו של דבר אקראית, כי תמיד נשאל ומה הסיבה עצמה, ומה הסיבה של הסיבה, ומה הסיבה של הסיבה. זאת אומרת, בסופו של דבר, מה שקדם לסיבה הראשונה זה היעדר סיבה. כי אם יש סיבה לסיבה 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 עד אין סוף, אז כל הסיבות שוות באותו מידה, ואז אקראי וסיבה זה אותו דבר. ואם יש סיבה ראשונה שהיא קדמה לכל הסיבות, אז זה אומר שלפניה לא היה כלום, ולפניה קדם ההיעדר סיבה.
ואם קדם לפני ההיעדר סיבה, אז ישבת ערך לאקריות, כי אקריות פירושו ההיעדר סיבה. זאת אומרת, אם יש תהליך של סיבתיות, שנקודת ההתחלה שלו היא היעדר סיבה, אז הוא אקראי. בכל מקרה, בסופו של דבר, אדם צריך להתבונן על הדברים, לחקור את עניין הסיבה והתוצאה, ולגלות מהי בחירה אמיתית באמת, ושיהיה לכולם המשך יום של הבנת המציאות באמת. תודה.